התחלתי ליצור תוכן בגיל 13 פחות או יותר. כל החברים שלי היו עושים לייבים של מיינקראפט ופורטנייט ודוגרי רציתי גם. למען האמת, הרגשתי שזה מצליח, אז פשוט המשכתי להעלות סרטונים, עד שבאחת מהמערכות יחסים שלי הכרתי לאקסיט שלי משחק שנקרא עקדת יצחק. הבנתי שיש לו מלא פוטנציאל לערוץ יוטיוב, וגם ראיתי יוצרי תוכן בנישה הזאת באופן קבוע, ככה שגם ראיתי המון הוכחות לזה שהתוכן עובד כמו שצריך. ברור שזה מגניב כי אני אוהב אותו, אבל גם יכלתי לשחק בו ימים שלמים ברצף, כי כל כך נהניתי מהמשחק, וכל סיבוב היה לגמרי שונה מהסיבוב הקודם. אני אקצר לכם את התהליך, בערוץ החדש הזה עלו בערך 600 סרטונים ולייבים בשנתיים. הבאתי אותו לקצת מעל 2,100 רשומים, ואפילו עשיתי ממנו כמה אלפי שקלים. עכשיו, ברור שהמספרים חשובים, אבל זו לא הסיבה שאני הייתי ממליץ לכל אחד מכם ליצור משהו. באחד מהסרטונים האחרונים שהעליתי בערוץ הזה, אמרתי שאני לוקח הפסקה. כמו כל יוצר תוכן שעושה את זה מספיק זמן, וקיבלתי תגובה שעד היום אני לא כל כך מצליח להקל. אחד הצופים שהיה מגיב לי על כל סרטון כתב, תודה על כל הזמן שהעלית פה תוכן. הייתי יושב איתך שהייתי לבד בהפסקות, עושה איתך שיעורי בית, ומרגיש שיש לי מיליות כשהרגשתי לבד. רק אחרי שקיבלתי את התגובה הזאת, הבנתי כמה השפעה הייתה לי על החיים של אנשים דרך הערוץ הזה. היום אני כבר לא מעלה שם תוכן. לא כי הערוץ הזה לא משמעותי לי, פשוט כי לא הייתי מסוגל להמשיך להעלות כל יום, וזה היה נדרש בנישה הזאת, וגם לא רציתי להמשיך ליצור תוכן באנגלית. אבל איך שאני לא אסתכל על זה, קיבלתי מהערוץ הזה המון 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 בחזרה. למדתי ליצור, למצוא לעצמי מקום לבטא את עצמי בצורה טובה יותר, ולהשקיע בדבר שמי שלא יוצר תוכן בתחום שהוא אוהב, ושואף להשתפר בו, כנראה בחיים לא יבין. בעקבות הרצון להגדיל את הערוץ הזה, לשמור עליו אמיתי ולדבר את מי שאני באמת, מיום ליום השתפרתי בצורה שבה אני מעביר מסרים, בדיקציה שלי, ובדרך שבה אני יודע להסביר דברים למי שלא הבין אותם כמו שצריך בפעם הראשונה. ואם כל זה לא מספיק, למדתי לשלוף מהשרוול כמויות של מלל, שמשאיר אנשים לצפות למשך הרבה זמן בלייבים. בדרך כלל לייב היה בין 4 ל-6 שעות, ככה שזו מיומנות שכן הייתי צריך. למדתי לגדול ביחד עם קהילה של אנשים שסובבת סביב דבר שאני אוהב, וידעתי שיש לו קהל מוכח ביוטיוב. במקום להיכנס לשרתי דיסקורד של מישהו אחר ולדבר שם עם אנשים, לקחתי מכל אחד מהיוצרים האלה משהו שאהבתי בסרטונים שלהם, ועשיתי את זה שלי. בין אם זה לקחת השראה, שאם אנחנו כבר מדברים על זה, אני אמליץ לכם על ספר שנקרא Still Like an Artist, כי הוא מעולה, והוא יעזור לכם להבין מה ההבדל בין לקיחת השראה לבין לגנוב רעיונות. ובין אם זה למצוא לעצמי מקום שאני באמת אוהב. עם כמה שאני יכול לדבר על הערוץ יוטיוב הזה שעות, בסופו של יום יצירה לא חייבת להיות משהו שאתם עושים בשביל העלה. אף אחד לא חייב לראות את היצירה שלכם, וזה לא שיש לה משמעות רק אם הרווחתם ממנה כסף. אני מאמין שאנחנו חיים בעולם של צרכנות נורא אינטנסיבית, וצריך למצוא איזון בין יצירה לבין צריכה. בסוף, בלי לצרוך תוכן או מידע, לא יהיה לנו על מה לדבר. אבל מה שווה כל מה שצרכנו, אם בסוף לא נעשה איתו כלום? האיזון הדק הזה בין ליהנות מצריכה של מוצרים, תוכן ושירותים במהלך החיים שלנו, לבין לבטא את עצמנו ולהוציא את הכל החוצה, הוא משהו שקשה לנו מאוד למצוא. יש אנשים שיגידו 60% ליצור, 40% לצרוך, או כל מיני אחוזים ומספרים, כי זה מה שעובד להם, אבל בסוף מה שעובד בשבילי או בשבילם לא תמיד יעבוד בשבילכם, וזה בסדר. ההמלצה הרווחת שלי כנראה תהיה תמצאו חלק ביום יום שלכם שאתם מרגישים שיש לכם בו זמן פנוי והייתם רוצים לעשות בו משהו בשביל הנפש. דוגמה, הערוץ הזה הוא המקום שלי לדבר על כל מיני נושאים שמעניינים אותי, בלי לחשוב אם הנושא יקבל צפיות או לא, בלי להפוך את זה לדרך נוספת להכניס כסף. אז אם אתם נהנים, הדרך הכי טובה לתמוך בי ולגרום לאנשים אחרים להיחשף לתוכן היא לתת סאב ולייק לסרטון. כן, עשיתי פלאג לעצמי כי זה די מרגיש נכון עכשיו, אבל מה שרציתי להגיד זה שגם אם תיקחו שעה ביום לצייר או 10 דקות ביום לשים את המחשבות שלכם ביומן, שרק אתם תראו, יצירה ממש טובה לנפש. היא עוזרת לנו לפרוק ולסיים את הסשן הנוכחי עם אנרגיה מחודשת. ליצור זה דבר שמשתנה כל הזמן, ואפילו אצל המוזיקאים שאנחנו הכי אוהבים, אנחנו נראה שהם משנים את ההפקות והביטים שלהם מאלבום לאלבום, כי הם עברו תקופה שונה או נחשפו להשראות שונות שהובילו לשינוי במוזיקה שלהם. אחד הראפרים שאנחנו רואים את זה אצלו בצורה הכי רצינית הוא NF. מהאלבומים הקודרים לאלבום שנקרא Hope ובא להראות איך הוא הגיע למקום אחר בחיים, ובחזרה לאלבום שנקרא Fear שיוצא החודש, ולפי העטיפה והרקע שאנחנו רואים בטוויטר,
כנראה הולך לחזור לתקופות יותר קודרות שלו. או לדוגמה אצל יוצרי תוכן, אנחנו נראה שעם השנים התוכן משתנה בערוץ, ולא רק כדי לעשות כסף. לדוגמה פיודיפיי שבחר לקחת את התוכן שלו מגיימינג, ומהמטרה להכניס כסף למקום שבו הוא מדבר על מה שעושה לו טוב, ומעניין אותו באותו שלב בחיים. אם אתם לוקחים רק משהו אחד מהסרטון הזה, בבקשה קחו איתכם את הדחף ליצור. תמצאו משהו שעושה לכם טוב, ותזכרו שבעולם שבו אנחנו רודפים אחרי צריכת תוכן ודופמין מזדמן, צריך לתת לנפש שלנו קצת שקט ומקום לצמוח. לכל אחד יש את הדרך שלו ליצור ולהתחבר לעצמו, אז תנסו כמה שיותר דברים. תצלמו, תערכו, תפיקו מוזיקה ואפילו תכתבו ספרים או תעלו סרטוני יוטיוב. העיקר שבסופו של יום תמצאו משהו שעזר לכם להרגיש יותר טוב ולהוציא את היצירתיות שלכם החוצה. אתם לא חייבים להיות טובים בדבר הזה. תזכרו שכל אחד מאיתנו מתחיל גרוע בדברים חדשים, וככל שעושים אותם יותר צוברים גם ביטחון וגם משתפרים בדבר. מה שאולי יוביל אתכם לפרסם את היצירה שלכם בסוף. לכו תדעו. אם צפיתם עד פה, בבקשה תגיבי את המילה יצירה בתגובות נטו כדי שאני אדע שנשארתם עד הסוף, גם קצת בשביל האלגוריתם. ואם משהו הייתם רוצים לדבר עליו, לא יודע, מגניב לי, אני אוהב את הקונספט הזה, זה קצת חדש לי. תודה שצפיתם, מעריך את זה מאוד.